חבר'ה, אני אייל גוטמן וברוכים הבאים לשיעור מספר 3 באדובי פרימייר פרו. בשיעור היום אנחנו הולכים לדבר על ציר הזמן. מה זה ציר הזמן? זה איזושהי הצגה ויזואלית של הסרט שלכם, ובעצם על הציר הזה אתם הולכים לערוך את כל הסרט שלכם. לכן זה אחד הפאנלים היותר חשובים וחשוב שתקשיבו טוב טוב. אז כמו איזה מורה, תקשיבו טוב טוב. אז בואו פשוט נתחיל וככה תבינו. אז נוסיף קובץ, נלך לפייל. Import. נסמן פה את הקבצים שאנחנו רוצים להוסיף. נחץ Open. עכשיו הקבצים האלה נמצאים בתוך הפרויקט שלי, אבל הם לא נמצאים בתוך הסרט. כדי להוסיף קובץ לסרט, אני בעצם לוקח לדוגמה את הקובץ וידאו הזה, גורר אותו לתוך הטיימליין. עכשיו הסרט שלנו מתחיל ב-0. והקובץ שלנו, אנחנו הנחנו אותו בערך על 3 שניות. מה שאומר שיש לנו כאן רווח, שטח מת של 3 שניות. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נתפוס את הקובץ הזה ופשוט נגרור אותו שמאלה, אנחנו נדביק אותו לתחילת הסרט. אפשרות השנייה היא פשוט לקחת את הרווח המת הזה, לחוץ מכה שימני, ואז יש לנו מה שנקרא Ripple Delete. Ripple Delete זה בעצם סותם רווחים מיותרים. אם אני אלחץ על זה, זה ידביק לי את הקובץ לתחילת הסרט, אבל גם אם אני אוסיף לדוגמה סרט נוסף, והפעם השטח המת יהיה לא מתחילת הסרט אלא בין שני קליפים, גם כאן אם אני אלחץ מכה שימנית יהיה לי את האפשרות של לוחץ ריפל דליט וזה בעצם ידביק לי את שני הקבצים ביחד ולא יהיה לי חור ביניהם. אוקיי, עכשיו אני רוצה להתחיל לעשות לכם סיור בכלל כל הסרגל שתבינו מה בכלל הולך פה. אז הדבר הראשון ביותר שאנחנו שמים לב אליו זה המספרים האלה. המספרים האלה זה בעצם הצגת הזמן. הם מייצגים את הנקודה בזמן שעליה אנחנו עובדים. לדוגמה שאנחנו נמצאים בתחילת הסרט ואנחנו עובדים על הקליפ של הבול עץ. אם אנחנו נרצה, לא יודע מה, להתקדם לחמש שניות, אז אנחנו פשוט ניקח את העיגול הכחול הזה פה עם הפס האדום, ואנחנו נגרור אותו קדימה לחמש שניות, ואז אנחנו יכולים, לא יודע, להוסיף בחמש שניות קליפ נוסף. עכשיו יש לנו סרט, שחמש שניות ראשונות יש לנו בול עץ, ואחר כך הבול עץ מתחלף למין פרחים יפים כאלה, זה חצבים דרך אגב. עכשיו, דבר חשוב שתשימו לב, זה הערוצים האלה של הוידאו והאודיו, הם עובדים כמו שכבות. תמיד השכבה העליונה היא זאת שרואים. לדוגמה כאן, אני רגע אמחק את זה, לדוגמה כאן יש לי את החצבים, והם נמצאים מעל הבול עץ. לכן כשאני נמצא באזור שבו הם נמצאים מעל, אני אראה אותם. אבל אם לדוגמה, אני אקח את הבול עץ הזה ואני אעביר אותו למעלה, אז עכשיו יראו אותו. זאת אומרת, זה הכל עניין של משחק. תמיד הוידאו שנמצא הכי למעלה, או התמונה, או כל דבר שנמצא הכי למעלה, זה כמו שכבות, זה מה שרואים. עכשיו, נניח, לא יודע, אני עובד, אני מסתדר עם 3 ערוצים, נדיר שאני מוסיף עוד ערוצים, אבל נניח ואתם רוצים, לא יודע מה, עוד ערוץ של וידאו, כי שמתם שכבה ועליה עוד שכבה ועליה עוד שכבה, ואתם רוצים להמשיך ככה, אז אתם יכולים פשוט לקחת את הקליפ הזה ולגרור אותו לשטח המת, לשטח האפור, ושתעזבו, זה יוסיף לכם עוד ערוץ. האפשרות השנייה היא פשוט ללחוץ על המקש הימני, ובעצם לעשות Add Tracks, וזה בעצם יוסיף לכם ערוץ נוסף. אני לא ממליץ לעבוד ככה. כל קליפ כזה אפשר לקצר, זאת אומרת להוריד לו חלק מההתחלה, או להוריד לו חלק מהסוף. לכן לדוגמה, אם אתם רוצים שעד לנקודה שבה אנחנו נמצאים בחמש שניות, יהיה לנו את הבול עץ, ואחר כך אנחנו נחליף לחצבים, ולא נחזור לבול עץ הזה, אז אנחנו יכולים פשוט לתפוס את הקצה של הקליפ, להקטין אותו, ואז להניח את החצבים בדיוק באותה הנקודה שבה נגמר הסרט, ואז הבולץ יתחלף לחצבים, ולא יחזור יותר לבולץ, כי אנחנו פשוט לא רוצים לחזור אליו. וככה חסכנו לנו ערוץ, אנחנו לא רוצים לטפס למה, אנחנו לא רוצים לבנות מגדלים של קטעים, אנחנו רוצים בעצם לשים את הכל פחות או יותר על אותו ערוץ, או גג 2-3 ערוצים. אוקיי. עכשיו, הדבר הבא שיש לנו כאן זה הגלגלת הזאת. עם הגלגלת הזאת אנחנו יכולים בעצם לדחוף אותה קדימה ואחורה ולהתקדם לאורך ציר הזמן. אבל אנחנו גם יכולים לתפוס את הקצה שלה ועל ידי לחיצה ארוכה לגרור אותה ימינה ושמאלה וזה בעצם מרחיק אותנו ומקרב אותנו אל הסרט שלנו. אפשר לעשות את זה גם דרך הזום. אם אני אלחץ פה זה כפתור של הזום, אני יכול להתקרב ולהתרחק. או פשוט לתפוס את הצ'ופצ'יק הקטן הזה וגם לגרור אותה ימינה ושמאלה, להתקרב ולהתרחק. מתחת לגלגלת הזאת יש לנו את השנתות האלה, שאני מקווה שמתוך ההסבר שלי כבר הבנתם שהן מייצגות את הזמן, אבל חשוב לשים לב למשהו קטן. יש לנו פה בעצם זה מייצג את השעות, את הדקות, את השניות, וזה לא מייצג את המאות, אלא מייצג את הפריימים. אני צילמתי את הסרט ב-25 פריימים לשנייה, זאת אומרת שכל 25 פריימים
תתחלף לנו שנייה. עכשיו, אם תסתכלו על המקלדת, אני לא יכול להראות לכם את זה, אז יש את החצים. כשאתם לוחצים על החצים, אתם יכולים להתקדם פריים אחד קדימה, פריים אחד אחורה. אז אני אתקדם עכשיו פריים פריים. אתם תראו, אני מגיע לפריים 24, וברגע שאני לוחץ פריים אחד קדימה, זה מתחלף לי ל-6 שניות. כי אני בעצם בתבנית של 25 פריים. אז 0 זה כמו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, ואופ, מתחלפת שנייה. אז חשוב שתשימו לב לזה. עכשיו, אם תלחצו על המקש הימני, אתם יכולים לשנות את התצוגה הזאת לדוגמה לפריימים, ואז הסרט שלכם לא יתקדם לפי זמן, אלא לפי פריימים. הנה, אתם פה נמצאים בפריים 275. אני אישית לא ממליץ לעבוד ככה, כי את מי זה מעניין באיזה פריים אנחנו נמצאים. כשאנחנו הולכים סרט, אנחנו רוצים לדעת באיזה נקודה בזמן אנחנו בכלל נמצאים. אז אני מעדיף להישאר לפי זמן, אבל מה שנוח לכם. מתחת לסרגל הזה של הזמן, יש לנו פה איזשהו תחום כזה, שתחום על ידי מין שני תחומים כאלה. זה בעצם התחום של הסרט. כל פעם שאני אוסיף עוד איזשהו קובץ, התחום הזה יתרחב, וכל פעם שאני אמחק אותו על ידי לחיצה על דלית, התחום הזה יתקצר. הוא בעצם אוטומטית מתאים את עצמו לאורך של הסרט. עכשיו, אפשר להזיז אותו גם ידנית, אבל באמת ש-99.99% מהזמן אני ממליץ לא לגעת בו. כי ברגע שקיבצתם אותו, לדוגמה, קיצרתם אותו ולא יודע, בחרתם שהתחום של הפרויקט שלנו יהיה רק מכאן עד כאן, אז הוא נתקע לאזור הזה, וגם אם תוסיף עוד קליפ, הוא לא יתעדכן, הוא לא יתרחב. ואני לא רואה סיבה למה שמישהו ירצה לשמור רק חלק מהקליפ, כאילו כבר עבדתם על איזשהו פרויקט, אתם בדרך כלל רוצים לשמור את כולו כפרויקט ולא רק חלק ממנו. הדבר הבא שיש לנו כאן זה הכפתורים בצד שמאל, יש לנו כאן שני כפתורים צד ימין, יש איזה מין מרקרים כאלה, מין סימנים כאלה, אתם לא צריכים לגעת בהם, הם משמשים תוכנה בשם Adobe Encore, שזה תוכנה לעריכת תפריטי וידאו, הם בעצם מכוונים אותה למאיפה היא לוקחת את הנתונים, נגיד זה יהיה התפריט פתיחה וזה יהיה תחילת הסרט, אז הם מסמנים את זה עם הסימנים האלה. אתם כרגע לא עובדים על Adobe Encore, אתם לא צריכים לגעת בזה. לעומת זאת, המקש השמאלי, המין מגנט הזה, זה נקרא Snap, וזה אחד המקשים החשובים. אם אני אבטל אותו לרגע וניקח את הסרט הזה של החצבים, נניח אני רוצה לקרב אותם לקליפ ליד. אז אני משתדל לקרב אותם כמה שאני יכול, אבל אם אני אעבור, אתם תראו שאופ, יש לי כאן פריים שחור, כי בעצם לא קירבתי אותם ב-100%. עכשיו, אני יכול להמשיך לשחק עם זה, אבל זה נורא קשה, כי אני יכול בטעות לדרוס את הקליפ ליד וכל מיני דברים בסגנון הזה. כשהכפתור של הסנאפ דלוק, הוא בעצם ממגנט את הקליפים אחד לשני. אם אני אתקרב עם הקליפ הזה לקליפ, אופ, ראיתם? הוא נדבק אליו אוטומטית. וגם אם אני אזז טיפה ימינה, טיפה שמאלה, הוא נשאר דבוק אליו. זאת אומרת, הרבה יותר קל לי ככה להצמיד קליפים בלי שיהיה לי חורים. נכון, אני יכול גם לקחת, לבטל את הסנאפ, לשים פה קליפ, ואז כל פעם לעשות טריפל דליט וזה מדביק לי אותם, אבל זה פשוט לא נוח לעבוד ככה, הרבה יותר קל שיש לנו את המגנט הזה. ואתם יכולים לבטל אותו כשאתם רוצים לעשות כל מיני תיקונים קטנים, נגיד יש לכם קליפ מעל קליפ, ואתם רוצים, אני לא יודע מה, ב-10 פריימים, ב-10 שניות ו-3 פריימים לשים אותו, אז אתם... את האמת שאם הסנאפ דלוק, זה פשוט יצמד לנו לסמן, ונניח נקרב... אני מקרב על פלוס ומינוס במקלדת, זה בצד ימין לאפס. נניח אני אתקרב, עכשיו אני ממש יכול לראות כל פריים בנפרד, ואני אבטל ואני אגיד, אוקיי, אני רוצה להזיז אותו פה 3 פריימים שמאלה, אז הרבה יותר קל לי לעשות את זה כשהסנאפ לא דלוק. אם הסנאפ דלוק הוא כאילו מצמיד לי אותו לסמן. זהו, אז אני אתרחק חזרה. אז זה כפתור חשוב, אני כמעט תמיד עובד כשהכפתור הזה לחוץ, באמת רק במקרים נדירים אני מבטל אותו. עכשיו נעבור לערוצים. אז יש לנו כאן את הערוצים שלנו, ויש לנו כאן כל מיני כפתורים. אז נתחיל מהחץ הקטן הזה. החץ הקטן הזה הוא בעצם פותח לי את הערוץ וסוגר לי אותו. עכשיו מה זאת אומרת פותח וסוגר? רק מבחינת התצוגה. הקבצים האלה עדיין יהיו קיימים, גם אם אני סוגר אותם, הם עדיין קיימים. פשוט אני לא רואה את כל הנתונים שלהם, זה הכל. עכשיו, אני אוהב לעבוד כשהם פתוחים, אבל יש אנשים שלא נוח להם כל הדבר הבומבסטי הזה, והם פשוט מעדיפים לסגור את זה ולעבוד עם פסים כאלה. ודאי, נגיד, אתם עובדים עוד פעם עם איזה 50 קבצים במגדל, אז זה לא יהיה נוח, אם כולם יהיו פתוחים, כי זה ממש גדול. אם נלך שמאלה, יש לנו כאן איזשהו ריבוע ריק. הריבוע הזה, בעצם כשנלחץ עליו, יופיע לנו מנעול והוא נועל לנו את הערוץ. בעצם, אם ערכנו איזשהו משהו שאנחנו לא רוצים לשנות יותר, אז אנחנו יכולים עכשיו ללכת לפה. להזיז את הקליפים מלמעלה, להזיז את הקליפים מלמטה, כל מיני דברים כאלה. אבל אנחנו לא יכולים להזיז את הקליפ עצמו, כי הם נעולים.
זה סתם כדי לשמור, לא יודע, עשיתם משהו שאתם פוחדים שישתנה, זה עניין של בטיחות. אז לחיצה לנעילה, לחיצה לשחרור. ליד זה יש לנו איזשהו כפתור שנקרא Toggle Sync Lock, זה בעצם קשור לסנכון של הקליפים עם המוזיקות שלהם, אל תיגעו בזה כרגע, אנחנו ניגע בזה בהמשך. ומתחת יש לנו איזה כפתור שנקרא Show Keyframes, ויש לנו גם, אם אני אשם איזשהו קליפ, אז אנחנו יכולים ליצור Keyframe, יהיה לנו שיעור שלם שמדבר רק על Keyframes, ולכן גם בזה אני לא נוגע כרגע. שני הדברים שאני כן רוצה לדבר עליהם זה העין הזאתי. לדוגמה, אם אנחנו עורכים איזשהו סרט ואנחנו רוצים לראות את מה שנמצא, נקח שני סרטים שונים שלנו נוח. דקה, אני מחוק את זה, ואני ארחיב את זה חזרה. נניח הבול עץ הזה. נמצא מתחת, מעל הפרחים. עכשיו, אני, יש לי כאן את הסרטון של הפרחים, ואז הוא מתחלף לבול עץ הזה, אבל אני רוצה עכשיו לסדר משהו בפרחים. למרות שלא רואים אותו, אני רוצה לגעת. אז, אבל אני לא רוצה למחוק את הקליפ של הבול עץ. אז מה שאני רוצה, אני פשוט מסתיר אותו. אני לוחץ על העין, ואז הוא, אני לא רואה אותו. רק ערוצים שהעין בהם דלוקה, אפשר לראות אותם. אז ברגע שחיביתי את העין, זה נהיה שקוף. וזה עובד ככה גם עם הסאונד. אם אני לוחץ על הרמקול, אני בעצם עשיתי מיוט על כל הערוץ הזה. עכשיו אני עורך איזשהו משהו, ואני רוצה, לא יודע, יש לי מוזיקת רקע, ואני לא רוצה לשמוע את כל הדיבורים. הנה, זה המוזיקת רקע שלי. אני לא רוצה לשמוע את כל הדיבורים, אז אני פשוט משתיק את שני הערוצים האלה, ואז אני שומע רק את המוזיקה ורואה את הקליפים. אז שתדעו שזה אפשרי. רק את המוזיקה, עוד פעם, לחיצה על דלית. בנוסף לזה, יש לי את הריבוע הזה כאן למטה, שזה בעצם איך נראה הקובץ. אני עובד בצורה כזאת שאני רואה רק את הפרים הראשון של הסרט, וכל השאר זה פשוט סתם ריבוע שמסמן לי את האורך של הקליפ, אבל אתם יכולים נגיד לבחור שירו גם את הראש וגם את הזנב, או שירו את כל הפריימים. ככל שתתקרבו אתם תראו עוד פרטים. בעצם ממש מייצג לכם את ההתקדמות של הפריימים. קשה לראות את זה כי זה פריים שלא זז, אבל אם אנו כאן איזשהו סרט, אז הייתם רואים כמו כשעושים במחברת בבית ספר כזה איש רץ, אז כזה מלא מלא התקדמות כזאת של תמונה, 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 תמונה. אני חושב שזאת הצורה שהכי נוח לעבוד בה, הבעיה שהיא מאוד מאוד מעטה את המחשב. עכשיו הוא עובד מהר כי יש לי כאן רק שני קליפים, אבל אם עכשיו יש לי פרויקט שלם עם הרבה קליפים וזה דלוק, אז זה פשוט מעט לי נורא את המחשב, אז אני נשאר רק עם ההד. אני בעצם רואה רק את הפריים הראשון שמסמל לי איזה סוג וידאו זה או תמונה או מה שזה לא יהיה. כל השאר אני פשוט משתמש בריבוע הטורקיזי הזה. זהו, אז זה ציר הזמן, בעצם שאנחנו מוסיפים קבצים, אנחנו יכולים להתחיל להתעסק איתם, לערוך אותם, להוסיף אותם אחד אחרי השני, אחד לפני השני, לקצר ולהעריך אותם בהתאם למה שנוח לנו, לחתוך חלק מההתחלה, לחתוך חלק מהסוף, ובעצם להתחיל לערוך את הסרט שלנו, לקבוע כל דבר, מה אנחנו רוצים לראות, איפה, למה, כמה ומתי. אז אני מקווה שקידמתי אתכם בעוד צעד בדרך שלכם להפוך להיות אורחים, אני מקווה שנהנתם ואנחנו נהנתם.